טוב, טוב, טוב. את חושבת או יודעת? כן. באמת? אני כן. הכל יהיה בסדר. זה התשובה שלי. מאמן. באיזה שנה יצאת מהארון? וואה, באיזה גיל? ב-18. התאהבתי עם ה... איך אומרים את זה? עם הבן... לא בן זוג, עם הגיא, בן אדם, שהיה באוניברסיטה, והוא היה ממש ממש גיי. הייתם במערכת יחסים? כן. ואז איך סיפרת? אחרי אני עשיתי... יצאתי מהארון איתו, נצ'קתי בכל הדברים האלה, ואחר כך היינו ביחד כאילו חצי שנה. טוב, אז אני יצאתי מהארון בגיל 16. שזה בערך לפני חודשיים? אני בן 20 עוד רגע. אוף. אבל כן, בגיל 16. ועברו 4 שנים מאז. כן. והחיים השתנו. חד משמעית. הכי לא טובה בעולם. אני יצאתי מהארון, לא בדיוק יצאתי מהארון, אני עשיתי מין סרט כזה בטלוויזיה כדי, מה שנקרא, לאשר את השמועות שהיו עליי מאז הגיל, לא, מאז גיל 22 כזה, שהתפרסמתי. אבל את החיים שאתה חי היום, אני התחלתי לחיות רק בגיל 20 ומשהו. וואו. אז הרווחת. אני חושבת שהיציאה מהארון, אולי הגיעה, ההבנה הגיעה בגיל 25 בערך, או 24, או 23. איפשהו בין 20-25. כן, אני יצאתי די מאוחר, 14. כן. מאוחר. ממש מאוחר. אני יצאתי מהארון באוקטובר האחרון, ספטמבר האחרון זה היה. באמת? זה כן, אני חדש. אתה ניילון. אני גאי מהניילונים. הוא ניילונים. 2001. אומייגאד. בעיתון. אני עדיין לא נולדתי. יצאתי בעיתון, כאילו. עדיין לא נולדתי ב-2001. אני יצאתי ממש, כאילו לא לפני הרבה זמן. לפני 4 שנים. תוכה. מתי הבנת בפעם הראשונה שאתה נמשך לבן מניחה? וואו, אני הייתי בזוגיות עם אישה. כאילו בכיתה ח'-ט', שזה כזה הכי כאילו בקטנה, כן? לא משהו יותר... כן, זוגיות בכיתה ח'. כן, זה לא משהו כאילו ממש זוגיות מובהקת וזה, אבל פתאום בכיתה ט' אמרתי לעצמי, כאילו, מה זה אמרתי לעצמי? התחלתי להרגיש רגשות לבנים בשכבה, וכזה אמרתי, מה קורה? אמרת לה משהו? האמת שלא אמרתי לה כלום, לא אמרתי את הסיבה, אמרתי לה, תשמעי, זה פחות מתאים כרגע, לא אמרתי לה, אני, יש מצב שאני נמשך לבנים. כאילו, אז בדיעבד שצאתי מהארון היא גילתה את זה, כאילו, הכי מפרגנת בעולם, ואנחנו גם בקשר עד היום. וזהו, אבל זה הרגע שהבנתי שאני נמשך לבנים, ממש הרגע הזה שנמשכתי לבנים בשכבה שלי. אני חושב שהייתי ממש צעיר, אני ממש מן כיתה ו' נגיד, אני חושב, משהו כזה, היי ו'. פחות. אני הבנתי על עצמי שהיה לי כזה קראש על החברה הכי טובה שלי. אני חושב שאחרי הנשיקה הראשונה, אני זוכר זה היה אצלי בחדר, אחרי זה כזה הלכתי לשירותים כזה, לשטוף פנים, לא יודע מה, ועשיתי כזה. ככה כזה, ואז אמרתי, אוקיי, זה, כאילו, אין משהו אחר שאני זה, וגם מעולם לא ניסיתי להיות עם בנות, כי זה נראה לי פשוט לא מעניין. הייתה את הסדרת תוכנית אמריקן איידול, פעם הייתה שופטת בשם קייטי פרי, הזמרת, אני זוכרת שישבתי שם, ישבתי בבית, ראיתי את התוכנית, ואני פשוט אמרתי, וואו, אני מאוהבת בה, אני רוצה להיות איתה. וזה היה הסיפור הכי שטחי אי פעם. די בהתחלה, אז כשאתה מתחיל לגלות את המיניות שלך באזור החטיבה, וזה אומר, כן. רגע, משהו פה טיפה מוזר לי. מתי הייתה הנשיקה הראשונה שלך, לולי? מתי הוא בא אליי? זה היה אחרי מסיבה, זה היה ברחוב יהודה הלוי בתל אביב, בשעה 6 בבוקר, זה היה כבר שהיה אור 7 בבוקר, זה היה סופר מוזר, אני לא זוכרת מזה הרבה. אני חושב שהייתי בן 20 או 21. אוי, יצא לו עוד של רחמים. איזה בסה. זה כאילו ממש בעץ, לא? כן, זה היה מאוחר. זה היה מאוחר. זה היה יותר מדי מאוחר. מסכים איתך בנוגע לזה. טוב, אני אמרתי בגיל 13. מתי הייתה הנשיקה הראשונה שלך עם בן מנחה? אותו יום שיצאתי מהארון. הנשיקה הראשונה שלי הייתה בגיל 17, עם איזה בחור שיצאתי איתו באותה תקופה. זה היה קצת מלחיץ, זה היה ממש מלחיץ. וכזה הלכנו לדייט בים. ודיברנו והכרנו, והוא סיפר על עצמו ואני סיפרתי על עצמי. נכנסנו לאוטו שלו והוא אמר כזה, טוב, אז עכשיו אני אחזיר אותך, היה איזה אחד בעיה לברך. ואז כזה פשוט קרה הנשיקה הזאת, כאילו זה היה כזה, לא משהו מתוכנן כזה, זה פשוט כזה, הוא הסתכל עליי ואני הסתכלתי עליו וזה כזה בום, כאילו זה פשוט קרה. וזה היה הכי מדהים בעולם. עם האקסיט שלי. פשוט נפגשנו בפעם השנייה, לא היינו זוג. זאת החברה הראשונה שהייתה לה? כן. הייתי בארון. לא הגדרנו את זה שהיינו ביחד, והתנשקנו.
בטח היה, אסור? כן, את האמת שכן. בחטיבה, אני חושבת שזה היה. היא הייתה מנשקת גרוע, והיום היא לסבית! וואו, שהייתי בספר למשחק, בגיל 20. השקעה הראשונה שלי הייתה בחטיבה. התנשקתי עם ילד מהשכבה. במשחק כזה ששיחקנו, איך קראו לזה? נשיקה סתירה, אמת או חובה? לא זוכרת, אולי אמת או חובה זה, אז היה איזה משחק. חמש דקות בגנים. ואז היה חייב לתת לי נשיקה, והוא נשיקה גם ליד, כאילו, במה ששמעו. ליד הפנים? כן, כן, כולם רוצו לבלי נשיקה, באיבא שלי כבר. איזה כיף. מי לא רוצה בלי נשיקה? באמת, התנשקת בגיל 13 עם הקרב שלך מהכיתה? נשיקה ראשונה שלי, זה היה עם מישהו שהייתי מאוהב בו מכיתה A. איזה כיף. מי הבן אדם הראשון שסיפרת לו? אם אני לא טועה, זה היה של חבר מאוד טוב שלי, שנקרא אמיליו. פגשתי אותו, אני חייבת לפגוש אותך, חייבת לפגוש אותך. נפגשנו באיזה בר ברמת אביב, ואמרתי לו, תקשיב, אני הייתי בחורה. באודישן הראשון שלי שרתי שיר שנקרא בתוך, שזה שיר אהבה לגבר, וזה היה מאוד מאוד ברור. אני כאילו באתי, הטלתי פצצה, ואמרתי, אוקיי, תתמודדו. דווקא לא סיפרתי, תפס אותי. אחותה. ככה גיליתי את עצמי, היה לי קרש על החברה הכי טובה שלי. ואז לא עשיתי עם זה כלום, כי סטרייטית. לא עשיתי עם זה כלום. אז, ואז פגשתי מישהי אחרת, ושזה התחיל איתה, הייתי בארון, וסיפרתי את זה לחברה הכי טובה שלי. זה זאת שהיית מאוהבת בה. כן. הבן אדם הראשון שסיפרתי לו, אני חושב שזאת הייתה אולי אחת הידידות שלי מהבית ספר. אימא שלי. ואז היא אמרה לי, סבבה, יש פסטה במקרר. אוי, מהמם. כאילו, זה היה הווייב. תגובה ממש מהמם. אתה לא יודע ממה אני יותר מתרגש, מהסבבה או שיש פסטה במקרר. או מפסטה, זהו. כן, והיה יותר מרגש בחלק הזה. אז הלכתי לחברה הכי טובה שלי, ואני זוכרת שבאתי אליה, זה המועד שלה. באתי בהפתעה, כאילו, אמרתי לה, תקשיבי. מזל טוב. כן, בואי רגע לצד, צריך לדבר. אני חושב שסיפרתי לשתי חברות שלי, קודם כל, ובאותו יום כבר סיפרתי לך מאוחר יותר כאילו לאמא שלי, כן. משהו כזה, סיפרתי. בוא, כן. זה לא היה איזה כאילו, אומייגאד, אפיק גיי, שוקינג, הלם, הלם, הלם. זה לא היה, זה היה כזה, טוב, בסדר, ידענו. כאילו, משהו כזה. אז זה מה שהיה בעיקרון. למי הכי פחדת לספר? אני חושבת שהשאלה הזאת היא... אני חושבת שהיא כאילו די ברורה להורים, זה הכי קשה. האמת, אני הכי פחדתי לספר את זה לאבא שלי. אבל היה לי משהו מטורף בשנה הזאת. איך הוא גילה? לא, הוא לא גילה, הוא נפטע. הוא נפטע חודשיים לפני שאני יצאתי מהארון. לא פחדתי, האמת, לספר לאף אחד. אני... לא, לא היה לי פחד לספר. לגמרי לא, לא פחדתי. אולי פחדתי כשאימא שלי תתאכזב ממני, אבל מאוד מהר, באותה שנייה שהגיעה המחשבה הזאת, היא גם נעלמה מהתגובות של אימא שלי. זה אימא נפלאה, החיים שלי, אימא, אין עלייך בעולם. אני הייתי אחרי שני תקליטים מאוד מצליחים, וכאילו גם אנשים שעבדתי איתם מהתעשייה וזה, אמרו שזה לא טוב, אתה יודע, ולא מעודדים אותך לעשות את זה. כן. ושם היה יותר פחד אולי. תאמין שלסבא וסבתא שלי, ההורים ידעתי שהם יקבלו, לא היה להם אכפת גם שסיפרתי, כאילו אמרו, טוב. וסבא וסבתא הם יותר מיושנים. זה הרבה מפחיד. אז איך הם הגיבו סבא וסבתא? גם, הם הגיבו סבא ולגמרי, לא היה להם אכפת בכלל. אז זה היה פשוט להיכנס לבית של סבא שלי עם פאה. זה היה פחד שאני לא, אני בחיים לא קופט מדברים. כאילו יכולים להרביץ לי ואני בחזרה, אני בחיים לא אקפה, אבל זה היה רגע שקפה ככה עם היד על הידית. האמת שאני לא פחדתי לספר. כן חששתי מהתגובה של סבא וסבתא שלי מצד אמא, משפחה מרוקאית, עתיקה כזאת וזה, כאילו כשאמרתי לסבתא שלי שאני הומו, אז היא עושה לי, ואיך החלטת שאתה דבר כזה? איך היא אמרה לי? ואז אמרתי לה כזה, אני יודע, ואז היא אמרת לי, בסדר, אתה תטוס אחרי הצבא לחול ותחזור מחברה. האם יצאת פעם עם בנות? לא, לעולם לא יצאתי עם בנות. את יצאת פעם עם בת? בחטיבה הייתה לי חברה. כן, איזה סיפור כיסוי, בובה. שהיינו מתנשקות וזה, וממש אהבתי אותה, אבל בתור חברה, וזה נגמר, היא פשוט חשבה שאני... שהיא חשבה שזה יהיה לה נצח, ואני... אני לא ידעתי כל כך שאני, כאילו, טרנסית. אני לא פוסלת, אבל... טוב, מה את עושה בערב? איזו שאלה ג'וסית. כן, ואפילו כאלה מפורסמים. הלם, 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 הלם. האם יצאת פעם עם בנות? כן. לפני שיצאתי עם בנים,
זה לא בלתי אפשרי מבחינתי, תמיד אני מקווה, זאת אומרת, אני כן מוצא איזשהו עניין, ולפני שיצאתי מהארון, אז הייתי יותר מבולבל בדבר הזה. אני יצאתי מהארון די מוקדם. מה זה מוקדם? את בת 16, אתה אי אפשר להספיק. אז לא, לא יצאתי ממני. כן. באמת? אני כן. יצאתי עם כמה בנות. והייתה לך בת זוג או שרק יצאת איתה? לא, היה לי שני relationships, בת זוגו, בת זוגיים. בנות זוג. בנות זוג. והרגשת עליהם רגשות? אהבת אותם? אני אהבתי אותם, אבל הרגשתי שאני לא מלא, אני לא 100%. מה גרם לך לעשות את הצעד? קמתי בבוקר, ראיתי משחק של בית"ר ירושלים, פיצחתי גרעינים ככה עם כל החבר'ה, ואז אמרתי, וואי, משעמם לי בחיים, אולי אני אעבור למיני. אני חושבת שמה שגרם לי זה לעשות את הצעד זה לבחור בעצמי, לבחור באמת שלי. וזהו, ולא רציתי להקריח. כשיצאנו מהארון בפוסט שלי, יצאנו סוג של ביחד. כן. אני מאמין שבאותו הרגע, מה שהכי חיזק אותי ונתן לי לעשות את הצעד הזה של לצאת מהארון סופית ולקבל את ההחלטה הזאת, זה א', זה שאני הגעתי להחלטה הזאת. עם עצמי, שהבנתי שזה מי שאני, שהכל בסדר, שהרגעתי את הנפש שלי, שהיא הייתה רגועה, שלא הייתי מפוחד יותר. הרגשתי את זה על עצמי. והיה לי חברה. היה לי חברה, ואמא שלי התחילה להרגיש שאני מסתירה ממנה משהו, וזה הפחיד אותי ברמות, כי להסתיר מאמא זה מפחיד. האמת, כבר הרגשתי שאני כל כך רוצה לצאת מהארון הרבה זמן, ולא מצאתי את הדרך הנכונה. אז התייעצתי עם חבר שלי מיסמס, והוא עזר לי לכתוב את המילים הנכונות כדי להעביר את זה לילדים. וזהו, וזה יצא ממני פשוט. הרגשתי שזה הזמן. היית פחדת? לפני? פחד מטורף. אני בשנת 2010, ממש ביום הולדת שלי, ישבתי בבית וראיתי שידור ישיר של הרצח בבר נוער, של כל החדשות, וזה היה רגע מבחינתי מאוד מאוד קשה, כי הרגשתי שאני שייך ולא שייך. הרגשתי שאני רואה את האנשים שנמצאים כרגע על המסך, שזקוקים לעזרה, שזקוקים להכרה, שזקוקים לתמיכה, ואני כאילו, שאני חלק מהם, אני חי במין פלנטה אחרת, וזה היה רגע שמבחינתי אמרתי, אני הולך לעשות הכל, שדבר כזה לא יחזור. זה לא הגיוני שבני נוער חפים מפשע נרצחים על מסיבה כזאת, וזה הרגיש לי מאוד מאוד זר, ואפילו, אתה יודע מה, אפילו טיפה בוגדני, לא להיות שם ממש בפרונט ולא לעזור. וזה היה הרגע שבו החלטתי, אוקיי, אני לא מחכה יותר, אין מצב שאני מחכה עם זה. יום, מדהים. זה משהו שאני לא סיפרתי לאף אחד. אז כאילו, ישראל בידור, בבקשה. סקו בישראל בידור. בדיוק. אבל לא, יצאתי מהארון, הייתי עם הבן זוג שלי בבית, התחלנו לעשות כאילו במיטה, ופתאום שמעתי שמישהו פתח את הדלת מהבית, הייתי כאילו כפור, כזה, Oh my God, מה אני עושה עכשיו? אז אני שמעתי אחותי, שאומר, שלום, אני פה בבית, אלברט, אלברט. אז מה קרה? לא חשבתי על שום דבר, פשוט קמתי במיטה, הייתי עם כחתונים, הלכתי מחוץ, הלכתי מחוץ החדר, ואמרתי, מי המזרון? אנה, אני פה, אנה זה השם של האחותי. עוד 5 דקות, פתאום החבר שלי בא על המטבח לקחת מים. אז היא פתאום אומרת, רגע, יש משהו פה שאני לא מבין. מה הוא עושה, אלברט? עם כחתונים, ופתאום יש את האיש הזה שנראה כל כך גיי. אז כן, ככה אני יצאתי מהארון. כמה זה אומר, ממש גיי. מה גרם לך לעשות את הצער? התאהבתי. כאילו, זה היה סוג שהתאהבתי ורציתי לצרוך את זה כאילו לכולם. זה מנוע מצוין, אגב. זה גם אצלי, אגב. אז כן, כאילו התאהבתי. אני לא חושבת שהיה איזשהו צעד גדול כזה, זה הכל היה פשוט תהליך שמתמשך מהרגע שהכרתי חברים הומואים והתחלתי לשים שורטים, עד הרגע שהחלטתי להחליף את השם. פשוט היה החיים שלי. זה התוצאה של השורט. איזה רגעים היו קשים בדרך? רגעים. אחרי הנשיקה הראשונה, הוא כזה נורא נלחץ מזה. זה לא היה לו ברור כמו שזה היה ברור לך. כן. הוא לא הלך לשירותים ועשה. בדיוק. וזה הפך להיות כאילו חרם בשכבה עליי, כזה שהוא הוביל. כאילו, הוא די כזה נלחץ. אני זוכר את זה שהוא אמר לי, טוב, אני חייב ללכת הביתה, אחרי שחזרתי בשירותים, הוא אמר, טוב, אני חייב ללכת הביתה. הוא די נלחץ, ואז כאילו נחסמתי בכל מקום, מיד אחרי זה.
ואז התחיל אפיק נגע בי, אפיק עשה לי, הוא הטריד אותי, ברמה שכאילו זה היה מאמצע ח' כזה, עד סוף ט', וכאילו ברמה שבסוף ט', אפילו לג בעומר לא היה לי איפה לעשות, כי אף אחד מהבנים לא הסכים שאפיק יבוא ללג בעומר כדי שהוא להטריד אותם מינית. וואו, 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 כשסבתא, אני לא רוצה לדעת מה קורה עם סבתא, אם סבתא מבין מזה, היא ממש ממש דעתי, סבתא שלי. אז פתאום יום אחד היא התקשרה לי, והיא אומרת, אלברט, אני צריך להגיד, לשאול אותך משהו. שמעתי... סבתא? כן. שמעתי שאתה אוהב גייס, אתה אוהב... איך אומרים? בנים. ואני הייתי בטלפון, 70. היא בגיל 70. היא בת 70 כן, הייתה? כן, הייתה. אני אמרתי לה, כן, אני אוהב בן אדם, בנים. היה כאילו שקט, כאילו חצי דקה, ואחר כך אומרת, לא אכפת לי. אני אוהב אותך, לא matter what. ואני, איזה חמודה. וואו, איך אומרים את זה? בחתי? בחית. כאילו... אני חושב שהרגע הכי קשה וטיפה אפילו מתסכל זה הידיעה פתאום שאתה קולט שאתה יום אחד תצטרך לעמוד מה שנקרא על דוכן העדים. כן. ולהודיע קבל עם לכולם, כן, יש לי, I have an announcement to make and it's not good. כן. וכאילו לא הבנתי למה זה צריך לקרות ולמה זה בכלל לא טוב. למה צריך לבוא ולהסביר איזשהו משהו שהוא מאוד מאוד טבעי. אז אני מדבר על זה היום כאילו מאוד ברגיל, אבל זה מאוד מאוד תסכל אותי וזה מאוד יצבן אותי. חושבת שהרגעים הקשים בדרך הם לפני שהם עם החברה, הם עם עצמנו, והרגעים הקשים הם לבחור באמת שלך, כי המון פעמים אנחנו חיים תחת מסכה חברתית, ואיך שנוח לחברה להסתכל עלינו, ולבחור באמת באמת שלך בכל מחיר, זה רגע לא פשוט. נכון. ורגע מפחיד. בשנייה שהכל התפוצץ, מתי שזה נשאר בגבולות של העיר, של החברים, של המשפחה, הכל היה סבבה, ואז זה התפוצץ לנגיד ישראל בידור אלו ועוד כל מיני, ואז זה נהיה מלחיץ, כי מלא כתבו לי באינסטגרם, כל מיני גם הומופובים וגם לא, אבל כן. לא יודע אם אתה יודע, אני בא מבית דתי, למדתי בישיבה. אוקיי, okay. וואו, אני לא יודעת. כן, בחינוך דתי זה קצת... יותר מעניין עכשיו. כן, בחינוך דתי זה קצת יותר קשה, ואין לזה כל כך מקום. זה משהו שהוא לא מדובר. אז כשגדלתי בבית דתי, נורא פחדתי אותו דבר, מהמשפחה שלי, מהחברים שלי. אני ממש פחדתי שהחברים שלי יתרחקו ממני, גם ברגע שאני אספר להם, זה לא יהיה כזה נבוא ביי, זה יהיה כזה... הכל בסדר עכשיו, ולאט לאט הם יתרחקו ממני. האמת שאצלי הפחד להישאר לבד, שכאילו לא יקבלו אותי, והמשפחה שלי והחברים שלי שפתאום התרחקו ממני ואני אשאר לבד וכאילו לא ולהגיד משהו שהוא לא רגיל נחשב מבחינתם או משהו שהוא לא בסדר. מה התחושות שלך בנוגע להומופובים וטרנסופובים? אני בדעה שאנחנו עושים כאן מהפכה בעולם ומהפכה לוקחת זמן. כן. וכמו שאנחנו עברנו איזשהו תהליך, גם האנשים בעולם שלא נמצאים במסלול שלנו, עוברים מסלולים אחרים, צריכים גם הם לעבור תהליך. אם היה לי מילים שהייתי יכול להגיד בפלטפורמה הזאת, אז הייתי אומר. I fight back. אתה עונה. כן, אני עונה. אבל בסופו של דבר, אני אקח את המילים שלהם ב... אתה מבין? לזרוק אותם. אני אגיד לאנשים האלה שאנחנו אפשר להעלים אותנו, שאנחנו כאן ונשאר כאן. אני לא הבנתי אותם אף פעם, הם אף פעם לא מסבירים את הטענה שלהם כמו שצריך, הם רק אומרים, הם רק נגד כזה, אני לא הבנתי. בעניין של במיוחד בעניין של הומופוביה, אני כאילו מגיב בהתאם, אני לא אומר, טוב, אני לא אגיב, אני אשאיר את זה ככה, כאילו, הם המשיכו להתנהל איך שהם מתנהלים, ואני, כן. ואני כאילו יהיה בשקט. צריך להגיב לזה לא. תמיד, אסור לשתוק. אז אני חושבת שהאנשים האלה, הם פשוט צריכים ללמוד לקבל את האחר, הומואים ולסביות, טרנסג'נדרים, קווירים, כל האנשים על זה, הם חיים את החיים של עצמם ועושים מה שטוב להם, ואין שום סיבה שאנשים ישנאו אותם בגלל זה. אם היית פוגש אדם בארון, מה היית אומר לו? הם הרבה שואלים אותי איך לצאת מהארון. לבוא, איך עוברים את הצעד הראשון? קודם כל, תספרו לבן אדם שאתם סומכים עליו. נכון. אם אתם לא מוצאים כזה, ויש הרבה אנשים שלא מוצאים, יש את הקווים של איגי, קווי תמיכה, שזה מדהים בעיניי. הלוואי והייתי, היה לי את האומץ לעשות את זה. צודק. דבר שני, אני חושב שהדרך לצאת מהארון בדרך הכי נכונה והכי כלילה ולא כבדה, אם אתה בן אדם אנונימי נגיד, תחליטו שהיום בערב אתם מספרים לאנשים שאתם נפגשים איתם. זאת אומרת ש...
מעכשיו, אם תהיה שיחה שנוגעת במישהו חתיך, וואי, את חתיכו? מה, אתה הומו? כן. אז אני חושבת שכל בן אדם שיצא מהארון, הוא פשוט יהיה יותר שלם עם עצמו, והעולם יהיה שלם איתו. אני חושבת שקודם כל, לפני שאנחנו יוצאים מהארון, אנחנו צריכים להבין איפה החיים שלנו נמצאים מבחינה נפשית, מבחינה כלכלית, אם אנחנו גרים בבית באותו זמן, האם יציאה מהארון שלנו יש סיכוי שתגרום לנו שיזרקו אותנו מהבית ואולי לנו לאן ללכת, זה דברים שצריך לחשוב עליהם. אבל אני כן אני מאמינה שברגע שנבין איפה המקום שלנו, אז ברור שאנחנו בסוף צריכים לצאת מהארון, כי אני חושבת שהארון הוא מקום קר ומקום חשוך ומקום מדכא, ואני חושבת שזה להיות בכלא של הייעוד שלנו ובכלא של עצמנו. אם אתה יכול לפתוח את זה בפני אנשים שאתה סומך עליהם, שאתה יודע שהם לא יספרו את זה לכולם, שאתה באמת סומך עליהם ויודע שהם יהיו שם בשבילך, לא משנה מה, אז עדיף לספר את זה להם. אני תמיד אומרת, כאילו, אם יש לכם סביבה בטוחה, תעשו את זה. אם אין לכם, יש מצב שתחכו קצת. כן? כן. כן, זה גם קשור לגיל, אני חושבת, כן. בסופו של דבר. דברים מסתדרים. בסוף הכל נהיה בסדר, בסוף הכל מסתדר. אני פעם אחת הייתי באיגי בבאר שבע, ויש להם כזה מתחם שהם יושבים בו למטה במקלט, היינו בלי קליטה, בלי טלפון, איזה 3 שעות ביחד, וזה היה מדהים, ואז יצאתי החוצה, וראיתי, פתחתי ויינט, והיה כזה כתבה שהממשלה לא אישרה את חוק הפונדקאות וזה, ואני הרגשתי כאילו שאני פשוט כאילו בוער. וזה היה מבחינתי הסבר למה אני מרגיש לגבי אנשים שנמצאים בארון. אל תתקרבו אליהם, שלא תעיזו לאיים עליהם, תנו להם לעשות את הדרך שלהם, ותתמכו בהם. כי אני חושב שבהכוונה לא נכונה, ילדים ובני נוער, ואת יודע מה? גם בני 30 וזה יכולים להישבר. החיים שלהם יכולים להרס עם עצה אחת לא טובה. נכון. וכולנו מקבלים מלא מלא עצות הטובות. נכון. איזה רגע נתן בך תקווה? איזה רגע נתן לי תקווה? איזה רגע נתן לך תקווה? קודם כל אתה. כן, לך, נכון. האמת שאחרי שיצאתי מהארון בעיתון ובטלוויזיה, בסוף שבוע אחד עשינו כתבה בעיתון וגם תוכנית גדולה כזאת בטלוויזיה, והיו תגובות פנטסטיות, באמת, זה היה רגע שלא ידענו מה יהיה. זה נתן בך תקווה כאילו להמשך של הקריירה. כן, גם שלי ספציפית, אבל לא רק שלי, אלא לכולם, אתה יודע, כאילו אמרתי, אוקיי, הנה, זה בסדר. הרבה אנשים נתנו לי ביטחון, זה לא תקווה, אני ראיתי הרבה אנשים שיצאו מהארון ועשו את זה בסבבה. שכשאימא שלי שם בשבילי, והרגשתי שאני באמת לא לבד, ולמרות שהפוסט עוד דקה עולה, והייתי כאילו הכי בטוח בעצמי, וחברים שלי כבר ידעו בם, והם עודדו אותי, אבל אימא זה תמיד אימא, זה... שדיברתי איתך, שסבא שלי קיבל אותי, שההורים שלי קיבלו אותי, בהתחלה כמובן שלכולם היה קשה, אבל ברגע שהם כבר מתחילים את הצעדים האלה של לשון נקבה, פה שם זורקים את הלשון נקבה, מתבלבלים ומתקנים, זה רגעים שאני אומרת כאילו, וואלה, שיניתי את הבן שלהם, אופק הבן שלהם, להיות אוריאן הבת שלהם, והיום אימא שלי ואבא שלי, כשהם אומרים לאנשים, כאילו, אני סתם, אבא שלי, נגיד, אני נשוי בשנית ויש לי 2 בנות. זה שביטלו את הטיפולי המרה. טיפולי המרה זה לא חוקי בארץ. רגע שבי נתן תקווה, אני דווקא פחות לוקח את זה לגאווה, למרות שאני יודע שזה קשור עכשיו לגאווה, אבל אני זוכר שכשאני ראיתי את נטע ברזילאי, היה לי בובום בראש, כאילו, ברמה מטורפת. היא פנתה אותי, ועד היום אני מופנת ממנה, היא גם יודעת את זה, דאגתי להגיד לה. וזהו, זה רגע שנתן בי כאילו תקווה כזה, שאנשים כן מבינים שסבבה כזה להיות, לראות אחרת. רגע, שנתן בי תקווה, וואו, יש לי צמרמורת שאני חושבת על הרגע הזה. אני לא מבין את הקוויסטיון הזה. באמת, איזה רגע נתן בך תקווה? כן, כן, אני יודע, אני יודע, אני יודע. אני יודע לך? כן. בספרד, ב-2008, עבר חוק שההומואים יכולים להתחתן. נכון. אוי, זה מזכיר לי. אתה ראית את הפרסום של אחד הרבנים שפרסם שהומואים זה בסדר? שלתת להם להיות מי שהם ולקיים זוגיות? מאיפה, איזה סרטון? אחד הרבנים פרסם את זה, זה אחד האמת הרגעים. כן? וברגע שקיבלנו לגיטימציה ממישהו דתי, זה פתאום כזה שחרר לאנשים קצת את הלחץ. נכון. אני חושב שהרגע שבו הייתה לי הכי הרבה תקווה, זו פעם ראשונה שהגעתי למצעד הגאווה. הסתכלתי על כולם, איך הם שמחים ואיך הם מאושרים ואיך הם חיים את החיים שלהם ואיך הם חופשיים להיות מי שהם,
וזה פשוט נתן לי כל כך הרבה תקווה, כי אמרתי, לא הגיוני שכל כך הרבה אנשים טובים ויפים ומוכשרים ואהובים, טועים. היום שבו סיפרתי לאימא שלי עליי, והיא חיבקה אותי מאוד מאוד חזק, הסתכלה לי בעיניים ואמרה לי, אני איתך, אני עומדת מאחורייך, ויש לי רק בקשה אחת קטנה. אז אמרתי לה, מה האימא? אז היא אמרה לי, אם כבר את הופכת להיות אישה, חשוב לי שתהיה אישה גאה. אז אני חושבת שהיציאה מהארון של ספיר ברמן, במקום הכי הומופובי, בענף הכי הומופובי בעולם, בתחום הכי הומופובי בארץ, לבוא ולהגיד בשיא הביטחון והקבלה של התאחדות השופטים, של התאחדות הכדורגל, וכאילו הקבלה של השחקנים, זה היה משהו ש... וואו, מדהים. זה באמת היה אחד הרגעים הכי מרגשים שהקהילה שלנו חוותה, אני חושב, נכון? טוב. תודה רבה. זהו, נגמרו שאלות. זה מלך אתה. הייתי גאה הכי בעולם לשבת היום בשולחן הזה איתך. איזה כיף, תודה רבה. אז אני רוצה גם לאחל לך שתמשיכי לשמח אנשים כמו שאת משמחת. טוב, חבר'ה, אין נורא כיף לדבר איתך. גם איתך, תביא חיבוק.